הסוגיה שאנחנו נעסוק בה, אם כן, הוא ספר קהלת שקראנו אותו בחג ראשון השנה. ואין ספק, אני חושב, שקהלת הוא אחד הספרים היותר מאתגרים בתנ"ך, אם לא המאתגר שבהם. וכידוע, היו תהיות על קהלת, התהיות הן לא חדשות. כבר הגמרא במסכת שבת מביאה מימרא בדף ל' עמוד ב', אמר רב יהודה ברי דרב שמואל ברש"י למשמי דרב, ביקשו חכמים לגנוז ספר קהלת, מפני שדבריו סותרים זה את זה. מפני מה לא גנזו? מפני שתחילתו דברי תורה וסופו דברי תורה. תחילתו, מה יתרון לאדם שיעמול תחת השמש? תחת השמש אין יתרון, למעלה מן השמש יש יתרון. וסופו, דברי תורה, סוף דבר הכל נשמע, את אלוהים ירד, מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אז אנחנו רואים שבעצם חז"ל התלבטו בשאלה הזאת, לא בדיוק ברור מי זה, אנשי כנסת הגדולה, ומתי זה, אגב, גם לפי המסורת, הוא לא נכתב, ודאי שהוא מיוחס, ודאי שהמסורת אומרת לנו שקהלת הוא שלמה, ויש לזה הרבה ראיות בפשט גם כן, מתוך תוכן הדברים, אבל לפי המסורת שלנו, חזקיהו וסיעתו כתבו את ספר קהלת, זאת אומרת, כ-200 שנה לפחות אחרי זה. אבל בכל אופן, חז"ל מתמודדים עם איך אפשר להכניס ספר כזה שדבריו סותרים זה את זה, ואז מוצאים איזה מין תשובה כזאת, טוב, יש בהתחלה דברי תורה, תחת השמש, ששם אפילו לא כתוב במפורש, זה דרשה, תחת השמש אין יתרון, למעלה מן השמש יש יתרון, ובסוף יש סוף הדבר הכל נשמע, אז זה מכשיר את כולו, כן, כמו אסכומה, כן, אם היום מוצאים ספר, אז תלוי מי נתן את האסכומה. אם יש איזו אסכומה טובה, אתה יכול לכתוב את כל האפיקורסות שלך, זה בסדר. אבל אם אין אסכומה טובה, הדברים הכי רגילים לא ישמעו. נשמע לנו קצת מוזר התשובה הזאת של הגמרא. אבל גם השאלה, דבריו סותרים זה את זה, זאת הבעיה יותר קלה. בקהלת רבה מובאת הבעיה יותר קשה, שביקשו לגזור את זה ספר קהלת, מפני שמצאו בו דברי מינות. רוצה לומר, לא שדבריו סותרים זה את זה, סתירות יש לנו הרבה פעמים בתורה, ויש הרבה דרכים לתרץ אותם. אבל כשהתוכן של הספר כולו, הוא בעצם, יש בו הרבה מאוד דברי מינות, הוא סותר את הרעיון המרכזי של, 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 אפשר לומר, של מסורת ישראל, של אמונת ישראל, של התורה וכדומה. כלומר, הסתירות בתוך קהלת, גם כן, אגב, אבן עזרא מונה איזה 9 סתירות, כן? ליחס לחוכמה, ויחס לכסף, ויחס לשמחה, ולהשגחה לגמול, ולחיים, ולמוות, ובכל נושא אפשר למצוא דבר והיפוכו. תכף אנחנו נתייחס לדרכי התירוץ של זה. אבל עיקר הבעיה זה באמת העניין הוא שהוא סותר דברי תורה, כן? שהספר כולו מלא שאלות קשות על הגמול, על חוסר הצדק, על חוסר התוחלת, ובעיקר על חוסר המשמעות. אבל גם סתירות מקומיות, כמו אם אני אקח פסוק בפרק י"ב, שמח בחור בילדותך, ויטיבך ליבך בימי בחורותיך, והלך בדרכי ליבך ובמראה עיניך. מי שכותב את הפסוק הזה, זה נשמע שהוא מכיר את לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, הוא אומר, הלך בדרכי לבך ובמראה עיניך. כן, אין סתירה יותר בולטת מזה לבין פסוק בתורה. אבל מעבר לפסוקים מקומיים, כל האווירה של הספר הזה, כל המסר של הספר הזה, לכאורה, הוא ההפך הגמור מכל תורתנו, כן? המונח שחוזר, המרכזי, שחוזר הכי הרבה פעמים בקהלת, זה המילה הבל, כן? 38 פעמים, שלכאורה, מה היא בעצם אומרת? הכל חסר משמעות, הכל חסר תכלית, הכל בלתי חשוב, והכל הבל. והבל זה בעצם ההפך הגמור מכל מה שאומרת לנו, אומר לנו בעצם כל התנ"ך וכל מסורת, גם תורה שבכתב ותורה שבעל פה, או כל דת שהיא בעצם באה לתת משמעות לחיים שלנו. ובעצם מה שההבל אומר בהתחלה, באמצע ובסוף, הבל הבלים, הכל הבל. אם כן, זאת באמת סתירה מוחצת. גם כל האווירה שלו, מי שקצת מקשיב לו, יכול להבין, אתם יודעים מה, אני אקרא את הפסוקים הראשונים, ונראה שכבר בפסוקים הראשונים, קהלת אומר לנו בעצם את כל מה שהוא רוצה לומר. העולם מסתובב במין מחזור מעגלי, חסר כל משמעות, חסר תוחלת. דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים. הבל הבלים, אמר קהלת. הבל הבלים, הכל הבל. מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת, כן? הדורות מתחלפים, אבל שום דבר לא קורה. הלאה.
וזרח השמש ובא השמש ובא למקומו שואב, זורח הוא שם, הולך אל דרום, סובב אל צפון, סובב, סובב, הולך הרוח על סביבותיו, שב הרוח, כלומר, גם מחזור גרמי השמיים, הוא מחזור מעגלי חסר כל משמעות. גם מחזור המים, הפסוקים הבאים, כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא, אל מקום שהנחלים הולכים, שם הם שווים ללכת. הלאה, גם ההיסטוריה האנושית, כל הדברים יגעים, לא יוכל איש לדבר, לא תסבין לראות, ולא תמלא אוזן משמוע, מה שהיה הוא שיהיה, מה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. כלומר, גם ההיסטוריה האנושית לא מחדשת שום דבר. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, אנחנו שרים, כן? וזה חסר כל משמעות. יש דבר שיאמר איזה חדש, הוא כבר היה לעולמים, אשר היה מלפנינו. אין זיכרון לראשונים, וגם לאחרונים שיהיו לו, יהיה להם זיכרון, אם שיהיו לאחרונה. בקיצור, הכל הבל, הכל חסר תוחלת. אז אם כן, מה שאנחנו נעשה, במסגרת הזמן שעומד לרשותנו, אנחנו נזכור סקירה ככה מהירה של התשובות השונות שניתנו במהלך הדורות, כמובן לא כולן, אבל אני חושב שמייצגות את הגישות השונות לסוגיה הזאת, ואחר כך נציע אולי גם מה שיותר, אני אציע מה שיותר מדבר ליבי מתוך כל הדברים הללו. אז אם כן, נתחיל עם התשובות הקלאסיות. הגמרא אומרת, תחילתו דברי תורה וסופו דברי תורה. אמרנו שזו תשובה לא הכי משכנעת בעולם. יתרה מזאת, יש כאלה שיאמרו, מה, אתה מביא ראיה מסוף דבר הכל נשמע, את עולים ירד מצוותיו שמור כי זה כל האדם? הרי זה ברור שזה לא קהלת, זה הדבקה מאוחרת, כן? הרי אפילו הלשון שם מדברת בסוף הספר על ביקש קהלת לעשות כך וכך וכו'. זאת אומרת, בעצם זה די ברור, זה תוספת מאוחרת. אז אם כן, זה לכאורה חסר משמעות התוספת הזאת. איך זה מגן על הספר כולו? כיצד הקצוות האלה מכשירות את כל דברי התאייה והכפירות שבאמצע. דרך אגב, האמירה שזה אולי תוספת מאוחרת היא לא רק אמירה מחקרית אפיקורסית, רשב"ם עצמו מעלה אותה וגם אחרים מעלים אותה, אמרנו אם שאולי זה חזקיה וסיעתו כתבו אותה. אני רוצה אולי לומר פה כן, אבל הערת אגב כבר לפני שאני מתייחס להגן על הנקודה הספציפית הזאת, אני רוצה לומר משהו ראשוני. אני חושב שלי כאדם מאמין לא כל כך משנה ההיווצרות של הספר הזה. ולא כל כך משנה מי כתב את הפסוקים האחרונים. כי אנחנו לא יודעים קראים, אנחנו אמנם לומדים מקרא, אבל לא יודעים מקראים, אנחנו יודעים של תורה שבעל פה. מבחינתי מה שמשנה, מה שמרתק, מה שמאתגר, איך מכניסים ספר כזה לתוך מסורת ישראל, איך מקדשים אותו אנשי כנסת הגדולה. בין אם זה תוספת מאוחרת, בין אם לא, אבל זה נמצא בספר, אבל האם באמת זה יש בו כדי להצדיק את כל דברי התאייה והכפירות, שבאמצע כל חוסר המשמעות, הפסוק הסופי הזה, שבין אם זה קהלת אמרו, בין מישהו אחר הוסיף אותו, לכן הקושיה היא עדיין קשה, ומבחינתי זה בכלל לא רלוונטי, האם הפסוקים האלה הם של קהלת עצמו או לא. אז אם כן, הגישה הקלאסית הראשונה, חז"ל משלם עוד כמה מתודות איך לפתור את הבעיה הזאת, בדרך שאנחנו מכירים כשיש סתירות הרבה פעמים בין, זה נכון גם בסתירות במקרא בדרשות חז"ל, וגם בסתירות בין מקורות תנאיים, שהגמרא מתעסקת ומציבה את מה שנקרא הוקימתא, הצבא או העמדה. זה מדבר ב-X, זה מדבר ב-Y. למשל, כשכתוב, שמח בחור בילדותיך, אז זה בשמחה של מצווה. שבח אני את השמחה, זה מצווה של שמחה. שכתוב לשמחה מה זו עשה, זה שמחה שינה של מצווה. וכל מיני דיוקים, תחת השמש, למעלה מן השמש, חוכמה כזאת היא טובה, חוכמה כזאת היא רעה, כבוד כזה הוא טוב, כבוד כזה הוא לא טוב. מוצא אני מר מיימרת את האישה, ראה חיים עם אישה, זאת אישה רעה, זאת אישה טובה. מין ניסיון לעשות הרמוניזציה בדרך של, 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 של הוקימתא. ועוד דרך, זה גם דרשות שמוציאות, עכשיו זה כשלעצמו די מוציא כמובן מהפשט את הדברים, הרי לא כתוב שבח אני את השמחה של מצווה, כתוב שבח אני את השמחה, מקום אחר כתוב לשמחה מה זו עושה, לא כתוב זה שמחה של שטות, למרות ששם דווקא מן ההקשר נראה שמדובר בשמחת היין, אבל בכל אופן זה הוקימתות שכדרכן של הוקימתות, יש בין משהו שהוא בעייתי מבחינת הקשר אל הפשט. דרך נוספת, דרשנית, שוב, מסוג דומה לזה, כשבאים חז"ל ואומרים, למשל הדרשה הנחמדה, שמח בחור בילדותיך, בתורה שלמדת בילדותיך, בימי בחורותיך זה משנה, בדרכי ליבך מראה עיניך זה תלמוד,
וכן כיוצא בזה, אז כולנו מבינים, זו דרשה מאוד נחמדה, אבל אין לה עם הפשט הרבה קשר, ובעיקר, אני אומר, גם אם אני מקבל את הדרשות הללו, אז תמיד עולה השאלה, אז למה הקריאה הפשוטה היא כל כך רחוקה מן הדבר הזה, וכל כך, כל כך משאירה בנו רושם אחר. דרך אחרת, נוספת, שאפשר לומר שהיא גם כן הלכו בחלק מהגישות המסורתיות, אני פותח בגישות הקלאסיות המסורתיות, היא דרך שבעצם בנויה על פסוקים, יש לו יותר יסוד בפשט, בכך שבעצם כבר קהלת עצמו בסוף הספר אומר משהו, או לפחות מחבר הספר אומר, על דרך כתיבת הספר הזה. ומה הוא אומר שם בפרק י"ב? אומר שם קהלת דבר כזה. ויותר שהקהלת חכם בפסוקים האחרונים של הספר, עוד לימד דעת את העם, ואיזן וחיקר ותיקן משלים הרבה. ביקש קהלת למצוא דברי חפץ וכתוב יושר דברי אמת, דברי חכמים כדרבנות וכמסמרות נטועים, בעלי אסופות ניתנו מרואה אחד. זאת אומרת שבעצם הפסוקים האחרונים של הספר, הוא מגלה לנו איך הוא נכתב, הוא אסף כל מיני דברי חכמים, הוא אסף כל מיני דברי, הוא לימד וחיקר ותיקן את העם, ואסף כל מיני דברי חכמים, והכניס אותם לאסופה אחת. ואז מה אומרת הגישה הזאת, של נקרא לה גישת הכינוס והאיסוף? היא אומרת שספר קהלת הוא יצירה שהיא מרובת ציטוטים. רוצה לומר, המחבר מצטט הרבה מאוד עמדות שהוא שומע ברחוב, והוא נותן להם את התשובה שלו. למשל, הוא שומע שאומרים, שמח בחור בילדותיך, ויתיבך לבך, והלך בדרכי לבך, ואז הוא מוסיף, ודע כי על כל אלה יביאך אלוהים במשפט, כן? וכיוצא בזה. זאת אומרת, על כל פסוקי הכפירה, כל פסוקי האפיקורסות, הם פשוט ציטוטים של מישהו אחר שאמר אותם, וכנגדם, קהלת נותן את התשובות שלו. זאת אומרת, יש עוד פסוקים על יראת אלוהים, ועל אהבה למשפט, ועל גמול הצדיק וכדומה. יש פסוקים כאלה בשזורים במהלך הספר. אז ממילא, כל הפסוקים שהם פסוקים של אפיקורסות ושל תהייה, הם כאילו בתוך גרשיים, ציטוטים של דברים שהוא שומע בכל מיני מקומות, והוא מתמודד איתם עם התשובות שלו. זו למשל שיטה שהלכו בה בפירוש דעת מקרא, מרדכי זרקבוד, שכתב את הפירוש שדעת מקרא, הוא הולך עם הפירוש הזה, והוא נשמח, אני חושב, בעיקר על האמירה הזאת, שהספר הזה הוא אוסף של ציטוטים, והנה, קהלת עצמו, או מחבר הספר עצמו, בסוף אומר, ביקש קהלת למצוא, והוא אומר, זה דברי חכמים, אסופות וכדומה, והנה הוא מביא את האסופות הללו, הוא מתמודד איתם. הבעיה עם הגישה הזאת, כמובן, שאין לנו בתוך הספר את הציטוטים האלה, כן? מניין לנו לדעת זאת אומרת, כל דבר שהוא כפירה ואפיקורסות זה מישהו אחר אמר, וכל דברי הטוב והיראה והמוסר וההשגחה וכדומה, זה דברים שאמר קהלת עצמו. אין לנו בתוך הספר עצמו איזשהו רמז לכך שאתה עובר מבחינה רמז תחבירי או לשוני, גם אם אין גרשאים, אבל יש דרך של המקרא להראות שמדובר בציטוט. אמר חכם בליבו, או יש לנו בתהילים ציטוטים, אמר נבל בליבו וכדומה. אז יש לנו לפני כן אמירה שאומרת לנו, הדבר הזה אמר פלוני אלמוני ואני מתנגד לו. אבל לומר על כל פסוק שהוא מעלה תהייה, שהוא ציטוט של עמדה אחרת וקהלת התשובה לו, זה נראה קצת בעייתי מבחינת הפשט. אז עד כאן סקרתי ככה חלק מהדעות הקלאסיות, שאין ספק שיש בהן יותר משמץ של אפולוגטיקה. ומן הצד השני, אפשר לומר שיש עמדת הראי, לעמדה הזאת היא העמדה של חלק מחכמי המחקר, שאני עושה פה הכללה מאוד גדולה, שבאמת אומרים, אכן הספר הזה הוא ספר כפרני, ספר חתרני, לכן חז"ל רצו לגונזו, והם פשוט תקנו אותו. כל המקומות, זאת אומרת, הספר עצמו
זה דברי האפיקורסות, כלומר ההפך, אם הגישה הקודמת אמרה שהדברים הישרים שבספר זה קהלת, והדברים האפיקורסיים זה האחרים שהוא התמודד איתם, אז הגישה של חלק מחכמי המחקר היא פחות או יותר תמונת ראי של זה, בדיוק הפוכה. זאת אומרת, הספר עצמו אסף מכל מיני מקומות בעולם, אם זה השפעות יווניות, אפיקורסיות, ספקניות וכדומה, שהסתובבו בפילוסופיה העתיקה, והוא אוסף את כל הדברים הללו, וחזל, כל המקומות שאתה רואה שם פסוקים של יראת שמיים, של טוב שמסתדרים עם התורה, זה תיקוני סופרים של חזל שביקנו לגייר אותו, להכניס אותו תחת כנפי השכינה, וממילא הספר בעצם הוא באמת ספר שאם אנחנו רוצים להיות נאמנים לו, אז הוא ספר בעצם שהוא אנטי כל מה שיש בעצם בתנך, וחזל גירו אותו בצורה, תסלחו לי, קצת פרימיטיבית, קודם כל הדביקו לו איזה משגיח כשרות, שאוסיף לו כמה מילים של קשרים כביכול, וכמובן הסוף, סוף דבר הכל נשמע, וכדומה כדי לגייר אותו, וגם הדרך הזאת מבחינת הפשט, נראית לי מאוד קשה, כי אותה קושיה ששאלנו על הדרך הקודמת, שאין ציטוטים ואין גרשאים ואין דרך לומר מי אמר מה, אז היא לא, בעיניי לא משכנעת מבחינת פשט הכתוב, וכפי שאמרתי קודם, מבחינתי כאדם מאמין, בכלל לא משנה לי כיצד נוצר הספר הזה. מה שמשנה לי זה התוצר הסופי הזה, שחזל הכניס אותו פנימה, זה מה שמאדיר כל כך. איך חזל מכניסים פנימה ספר כזה, שעל פי הפשט הוא נראה כל כך אנטי כל מה שמסורת ישראל מדברת עליו, המקרא בכל המקומות האחרים, אולי חוץ מספר, חוץ ממגילת אסתר, כל מקום נוכח אלוקים ותורה ועם ישראל ומוסר וכדומה, רוב המקומות, רוב הספרים, אבל היעדר כל כך מוחלט, או אנטי כל כך מוחלט לכל הערכים הכל כך מרכזים של המקרא, אין לנו צירוף כזה בשום מקום אחר. אפילו ספר איוב, שהוא ספר מאוד מאתגר מבחינת הצדק, אבל יש בו כל הזמן שיח עם אלוהים, יש בו הנחה שיש משמעות לדבר הזה. הרי אם אין משמעות, אין מקום להקשות, כן? הקושיה של צדיק ורע לו, היא מבוססת על זה שאמור להיות צדק בעולם שלנו. אז היא כבר מבוססת על זה שיש תכלית, ויש משמעות, ויש צדק, והנה במקרה שלי אני לא רואה אותו וכדומה, ואני יכול לטעון שהקדוש ברוך הוא מנהל אותו לא בצדק, אבל כבר בתחילת ספר איוב, בעצם כשאשת איוב אומרת לו, ברך אלוהים ומות, היא בעצם אומרת לו, תשבור את כללי המשחק. מי באמת אמר שיש דין, לדין ולדיין? זה לא רק ברך אלוהים במובן הפשוט, תקלל ותמות, אלא היא אומרת, ברגע שהמצוקה שלך נובעת מזה שאתה מאמין, אם לא היית מאמין, אין לך בעיה של צדיק ורע לו. אני אומר, מאמר מוסגר, הרבה פעמים חילונים אומרים, בשיח ככה, רדוד כזה, אומרים, טוב, לכם אין בעיות, לכל שאולי יש תשובה, אתה פותח את המגירה, יש לך תשובה. ואני אומר, בדיוק הפוך. לאדם מאמין יותר קשה, אדם שמאמין שהכל מקרי, אז אין לו בעיה עם השואה, אין לו בעיה, כל זה בני אדם עשו, אין לו בעיות, הכל מקרי, וממילא הוא לא מחפש משמעות. דווקא מי שמחפש משמעות ומאמין שיש דין ויש דיין ויש משגיח ויש בורא עולם, אז יש לו בעיה קשה, וספר איוב מניח את ההנחה הזאת. על גביה הוא מעלה שאלות מאוד קשות, והוא מציב אלטרנטיבות, אבל הוא מלא את העניין שהעולם מלא משמעות, בעוד שקהלת כאילו מרוקן את הדבר המרכזי, שזאת שאלת המשמעות, הוא מרוקן אותה לחלוטין. אז אם כן, מה אנחנו עושים עם הספר הזה? אז אני מבקש להביא, עד עכשיו הבאתי אם כן גישות, את הגישות הדתיות, הקלאסיות, כפי שאתם מבינים שלא כל כך התלהבתי מהן. אני רוצה להביא עכשיו שתי גישות דתיות חדשות יחסית, שמנסות להתמודד עם זה בצורה, איך הייתי אומר, שאני מנסה לא להיות שיפוטי, אבל בוא נאמר, יותר מדברות אלי בנו, אם הייתי קצת פחות עדין, הייתי אומר שנראות קצת יותר אלגנטיות או אינטליגנטיות או משהו מעין זה. ואני אביא את העמדה הזאת, למרות שכמה כתבו בכיוון הזה, אני רוצה להביא אותם בהקשר של שלושה אנשים בני זמננו, שניסחו ופיתחו את הגישה הזאת בצורה יפה בעיניי. אחד זה הרב יששכר יעקובזון, יהודי שנפטר לפני כמה עשרות שנים, כתב על התפילה ועל נביאים וכדומה. אחריו כתב באותו כיוון צוריה לדמנית, שהיה אחד מהוגי הדעות של קיבוץ דתי, גם הוא נפטר לפני כמה עשרות שנים, ושכלול נוסף לעמדה הזאת כתב בכיוון הזה גם, ייבדל לחיים ארוכים, דוד נתיב, מאחד המורים במכללת הרצוג. הרב יעקובזון מציע הצעה כזאת, הוא בא ואומר, הוא משתמש במשל המעבדה, הוא אומר, כשאתה רוצה לבדוק
לפעמים איש מדע רוצה לבדוק משהו, תופעה מסוימת, הוא חייב לבודד, להכניס למעבדה את החומר, את הדבר שאותו הוא בא לבדוק, לבודד אותו מכמה מרכיבים, כדי לבדוק מהם המרכיבים הרלוונטיים שלו עצמו, כדי לבדוק אותו עובד בתנאים מסוימים וכדומים. אז הוא בא ואומר, כל התנ"ך כולו מלא מריבונו של עולם, ממשמעות, משכר ועונש. ואז קהלת הוא מין ספר שמציע סוג של מעבדה, שבו אתה אומר, איך נראה העולם אם אתה מוציא ממנו את הקדוש ברוך הוא, מוציא ממנו את המוסר, מוציא ממנו את ההשגחה וכדומה, ומעמיד במרכזו את האני של האדם. בעצם הוא מדבר על שלושה מושגים. אני, תחת השמש, שזה בעצם מוביל להבל. כלומר, אם זה רק אני, ואין שום דבר מעבר, אז בעצם, איך נראה העולם הזה? אני אקרא לכם כמה דברים, כמה משפטים מדבריו של הרב יעקובסון. הוא אומר ככה, משל מניסוי המעבדה כפשר הספר, אחרי שעמדנו על שלושה ביטויי היסוד, שחוזרים שוב ושוב, אני, תחת השמש והבל, שחוזרים שהשימוש בהם מרובה מאוד במגילה, עלינו לשאול מה רצה מחבר להורותינו בספר המיותר הזה. נדמה לנו שמשל מן השימוש במדעי הטבע עשוי לעזור לנו לקרב את מגמת הספר להבנת הקורא. חוקר הטבע מברר לעתים תהליכים על פי ניסויים במעבדה. כדי לחקור את מהותם ואיכותם של חומרים מורכבים, עליו להפרידם ולבדוק בנפרד את החלקים השונים שמהם מורכב החומר שלפניו. מעין ניסוי כזה עשה לדעתנו מחבר הספר. הוא ניסה להתבונן בחיים ולבחון את ערכיהם ללא קשר עם עולם הערכים הנצחיים. בכל המקרא כולו, פרט לקהלת, מסתכלים תמיד בחיים ומעריכים אותם כגילוי האלוהות, כמסגרת למילוי התפקידים שהוטלו על האדם וכו' וכו' וכו'. אך בבית המדרש של ספרי המקרא לא נשאלה מעולם השאלה מפני מה המציאות ומה צריכה להיות הערכת כל ערכי החיים הנורמליים, בשעה שמנסה אדם לראות את החיים כמו שהם. את בני האדם עם אהביהם, שאיפותיהם, תשוקותיהם, נטיותיהם, כשהם מתעלמים מעולם הערכים, המתגלה בתורה ובדברי הנביאים, ובתשוקת משורי תהילים הנחשפים אל השם אדון הבריאה. לכן עשה מחבר המגילה גדולות ונצורות, בשעה שניסה לראות בהעזה וכמעט באכזריות את החיים כמו שהם, בלי הערכים הללו. ובלי המעטה, בלי המעטה של עולם עילאי המשפיע את אורו על העולם השפל. ניסיון זה יוצא מההנחה, הוא מגיע למסקנה שאבל אבלים הכל אבל. יוצא מההנחה הזאת, הוא מגיע למסקנה הזאת. אין ערך מוחלט, יש רק ערכים יחסיים. ואם נרצה להשתמש במקום המילה הנקראית הבל, בביטוי בשפת הדיבור היומיומי, כבר הכל לא כדאי. קיצור, הוא בעצם בא ואומר, הספר כולו מנסה להראות לנו איך נראה העולם. איך יכול להיראות העולם? איתי, בבקשה, לשים על מיוט. איך נראה העולם בלי הערכים הללו שנמצאים בכל התנ"ך? ואז זה גם מסביר את שני הסיומים של הספר. לספר בפסוקים האחרונים יש בעצם יש סיום אחד, אבל אבלים אמר הקהלת הכל אבל וכו' וכו'. ואחרי זה יש סוף דבר הכל לשמוע תלמי רבתי מצוותיו שמור. כאילו, הסיכום מתוך המעבדה, כשאתה מסתכל על עולם בלי ערכים נצחיים, אז הכל הבל, ואז הוא אומר, אם זה כך, אני חייב לצאת ולהגיע למסקנה, שבעצם סוף דבר הכל לשמוע תלמי רבתי מצוותיו שמור, כי זה כל אדם. לא יכול להיות שום משמעות לעולם, אם אין בה משהו שהוא מעבר. כן, הדגש הזה של אני, ותחת השמש, אני ואני ואני, כן, צוריאל הדמנית, כקיבוצניק, הרחיב את זה, אני אקרא לכם עוד כמה משפטים שלו, והוא כותב ככה, ממה נובעת גישתו הניהליסטית של ספר קהלת? מה מקורה? מה מניעה? אז הוא אומר, תסביך האני. כן, החל מהפסוק זה נתקלים לנו בשורה ארוכה של פסוקים, בהם מופיעה מילה אני. דיברתי אני, הנה הגדלתי, אמרתי אני, פניתי אני, ראיתי אני, כל פעולות האדם סובבות מסביב לאני, בניתי לי בתים, נתתי לי כרמים, עשיתי לי גנות ופרדסים, קניתי לי, כינסתי לי, אני ולי. בהדגשה המשונה הזאת של האני, בולטת בייחוד המילה, הנימה המונולוגית, דיברתי בליבי, פניתי אליבי, ועוד ביטויים כאלה. אין כאן שום מקום לדו שיח. החכם מדבר רק על עצמו, הוא המדבר, הוא השומע, הוא העונה, בלי זולת, בלי חבר, בלי תלמיד,
ובדידות אינסופית זאת של האני והפסי עוד, היא מקור תחושת ההבל. כן, הוא מדגיש יותר את העניין הזה שהאני, התפיסה האגוצנטרית, שאדם נשאר בתוך עצמו, בלי חבר, בלי דיאלוג, בלי האני ואתה של בובר, בלי האתה, אז באמת הכל הבל. בקצור, זה המשך אולי נדבך נוסף על הגישה של הרב יעקובזון, וכאן דבר מעניין מצא דוד נתיב. דוד נתיב כתב מאמר מאוד מעניין, שהוא טוען שבתוך הספר עצמו, בתוך קהלת, אפשר להביא הוכחה שיש תזוזה רעיונית בתוך קהלת עצמו. הוא עשה מיפוי מאוד מעניין, שהוא בדק בפרקים הראשונים, בפרקי הביניים ובפרקים האחרונים, את מספר הפעמים שמופיעים הביטויים הבל, אני, תחת השמש, ורע ועמל, והוא ראה שיש תהליך מאוד מעניין. בפרקים הראשונים, הבל, הסיכום של פרקים א' עד ד', המילה הבל מופיע 27 פעמים, תחת השמש 17 פעמים, וגם עמל ורע זה 8 פעמים וכו'. אחרי זה זה הולך ומצטמצם, המספר הפעמים של הבל מצטמצם, גם מספר הפעמים של אני מצטמצם, של ההבל, ואז בסוף, בפרקים י' י' ב', אז המילה הבל מופיע רק 5 פעמים, המילה תחת השמש פעם אחת, גוף ראשון מופיע 3 פעמים וכדומה, ואז הוא מנסה להראות שבתוך הספר עצמו יש מבנה שמוביל אותך מזה, שככל שהאני בתחת השמש הוא יותר מודגש, שם יש יותר הבל ויותר רע. ככל שאתה מצליח לצמצם את האני ואת תחת השמש, אתה מבין שיש משהו יותר רחב מאשר האני, אז גם תחושת ההבל הולכת ומתמעטת, ואז לפי דבריו, זה לא כמו יעקובזון שזה מעבדה, אלא בתוך החיבור עצמו אפשר לראות איזושהי מין זוזה רעיונית, התפתחות רעיונית כזאת, שמובילה אל הכיוון הזה, שבסופו של דבר אתה חייב להגיע לסוף דבר הכל לשמע את עולם יראה, לצאת, לשבור את מעגל העני, ולשבור את מעגל תחת השמש, להבין שיש משהו שהוא מעבר, שהוא זה שנותן משמעות לעניין. זאת אם כן גישה, בעיניי גישה בהחלט מעניינת. מי שרוצה לקרוא בפנים, המאמר של הרב, של דוד נתיב, מופיע בספר של מכללת הרצוג על סוכות, והרב יעקובזון כותב בנתיב בינה בחלק ד' במאמר שלו על קהלת, וצוריאל הדמנית מופיע בספר שלו, בתוך הזרם ונגדו, משהו כזה. בכל אופן, זאת גישה בהחלט, אני חושב, דתית, מעניינת, שמנסה לטעון לאיזושהי לוגיקה, סוף דבר הכל לשמוע, הוא לא סתם הדבקה חיצונית מבחינה לוגית, כן? גם אם מישהו אחר כתב את זה, אבל זה בעצם מוביל, הספר כולו מוביל אל הסוף דבר הזה, ולכן כשחזל אומרים תחילתו דברי תורה וסופו דברי תורה, זה לא סתם הסקומק הזאת שנכתבת בפנים בהתחלה ובסוף, אלא בעצם אומרת שתקרא את הספר באמת תגיע למסקנה שאין מנוס. דבר נותן המשמעות הוא רק המעבר את אלוהים יורב את מצוותיו שמור כי זה כל האדם. לפני שאני אביע ביקורת על העמדה הזאת, אני רוצה להביא עוד עמדה אחת, והיא עמדה שוב חדשה יחסית, עמדה מקורית מאוד מבית מדרשם של הרב יואל בן נון והרב מדן. והם כדרכם יוצאים עם גישה מאוד מקורית ומרהיבה, במובן הזה שהם קודם כל מנתחים את השם קהלת עצמו. והרב יואל בן נון טוען, שהשם קהלת, כי הוא קשור להקל, יש אגב רמזים לזה שאולי שלמה המלך עצמו, ספר קהלת נקרא, קרא או דיבר עליו, או אמר אותו בהקשר של הקהל, ככה יש כאלה שמנסים לטעון, אבל מה שקהלת זה בעצם מקהלה, מקהלת קולות שונים. רוצה לומר, יואל בן נון טוען שבזמן העתיק, בעצם עוד לפני תורה שבעל פה, התורה הייתה תורה שבעל פה. הספרים היו מאוד נדירים, ספר תורה היה דבר מאוד נדיר, ואנשים שיננו בעל פה, כמו שאצל התימנים משננים בעל פה, קראו בעל פה, הספר היה כדי לבדוק את עצמם, כדי להראות לכולם בהגבה, זאת התורה שעשה משה בני בני ישראל, אבל בעצם המסורות עברו בדרך של מקהלת אנשים ששיננו כל אחד קטע אחר, וככה לימדו את הציבור, ואז הוא בעצם טוען שקהלת זה בעצם מקהלת קולות, שיש בה, יש בה שותפות של ארבע דמויות, שהם כולן קהלת עצמו. קהלת עצמו מדבר בשם ארבע דמויות, והם טוענים דבר כזה, שיש שם
דיאלוגים שלמים שמוכחים באותות ומופתים, מי שיקרא, שישתכנע או שלא, שזה העמל, אדם שמדבר על העבודה, יש פסוקים שלמים שזה הנהנתן, הנהליסט, יש פסוקים שזה החכם, וכנגד שלושתם יש את ירא השם. ואז הגדילו לעשות, הוציאו חוברת יפה, רב יואל בן נון ורב מדן, והם הדפיסו את החוברת בצבעים. העמל זה הצבע החום, צבע האדמה, הנהנתן, אתה מעביר, באמצע החוברת מפסוק לפסוק, אתה בעצם עובר פתאום מחום לוורוד, ואז אתה יודע שזה הדיבורים של הנהנתן, הנהליסט, והירוק זה החכם, ויראה השם זה כמובן התחלת, וכך הם כותבים את כל המגילה מחדש, שבצורה שמאוד מאוד יפה מסתדרת, להראות שבעצם יראה השם בסוף המגילה מתמודד עם השאלות של החכם, העמל והנהנתן, ונותן להם מענה חלקם במקומם בתוך כדי המגילה עצמה, וחלקם בסוף הספר כולו. שוב, אני מנסה כמיטב יכולתי לתאר לכם את זה בצורה הכי מלהיבה שיש, אבל אתם, מי שרוצה באמת לקרוא את זה ולבחון אם זה משכנע או לא, אז כדי שיקרא את הדברים במקורם. אבל אני חושב שבאמת הדרך הזאת, הם טוענים שבככה בעצם הם פותרים את הסוד הגדול של קהלת, שזה בעצם מקהלת מונולוג רב קולות, זה בעצם אדם אחד, קהלת, אבל קהלת מדבר את ארבעת הקולות הללו, וזה גם מתאים אולי לדמות הכל כך רבת אנפין של שלמה, שהוא החכם מכל אדם מצד אחד, והוא עם אלף נשים מצד שני, ונשב איתו את לבבו, והוא בונה את המקדש, והוא, שלמה הוא כל כך רב גוני, אז מתאים שבתוכו יש את ארבעת הדמות, האלה שמתרוצצות בתוכו, ואם כן, זאת הדרך שלהם להתמודד עם הספר הזה. שתי הגישות האחרונות הללו, יש בין בעיניי בהחלט יסוד משכנע, שמאפשר להשאיר את קהלת בפנים כספר בתוך כתבי הקודש, והן מביאות ראיות מעניינות, יפות, משכנעות למדי, אולי כיצד כיצד הספר הזה לא סותר את המהלך המרכזי של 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 המקרא ושל מסורת ישראל. מה הבעיה בכל זאת שאני מרגיש בגישות האלה? כן, יש פה משהו בהחלט מתוחכם מאוד, שבעצם אומר, המעיין השטחי רואה תמונה אחת, אבל הוא לא מבין שהתמונה הזאת היא בעצם מובילה למשהו אחר. הוא קורא את כל דברי התהייה האלה, אבל הוא לא מבין שהם מובילים, לפי הרב יעקובזו ונתיב, מובילים אל סוף דבר הכל לשמע את עולים ירד במצוותיו שמור. הוא לא מבין איך שבעצם מוליכים אותו במצג שווא, בתחושה, הוא מקבל שכאילו זה ספר של אפיקורס, אבל זה מוביל אותו למסקנה הזאת, כי הוא אומר, הרי זה לא יכול להיות שככה זה יהיה. או לפי הרב מדן, זה מראה לו שיש בו בעצם מקהלה של קולות, ובעצם דבר דבור על אופניו, כל אחת מהטענות מקבלת את תשובתה במקומה עצמה, לא רק בסוף דבר, לפי הגישה של הרב מדן ורב יואל בן נון. הבעיה שאני חושב שזה אלה פגישות בהחלט אפשריות ויכולות להתקבל, אני אישית מרגיש שהעובדה שכדי לגלות את הסוד הזה צריך ניתוח עיוני ספרותי כל כך מתוחכם, ושהוא בעצם מוביל אותך לתמונה הפוכה ממש, לא שונה, אלא הפוכה ממש ממה שנראה בעיון הפשטי הראשוני שאתה קורא את זה, אני מרגיש בזה נקודת חיסרון, כן? שהקורא, זאת אומרת, הקורא של כל הדורות קורא את זה, ופתאום אומרים לו, לא, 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 אתה פשוט לא מתוחכם מספיק, אם תגלה, תספור את מספר הפעמים הבל, ואת מספר הפעמים אני, ותגלה וכו'. לא יודע, אני מרגיש בזה נקודת חולשה. ויתרה מזאת, אני אגיד זה את אותה בעיה בצורה קצת שונה, שהבעיה שלי עם הגישה הזאת, שיש בה too much הרמוניזציה, כן? קהלת כל כולו הוא בעצם זועק את החוסר הרמוניות, את החוסר, את הסתירה. לבוא ולומר
שבניגוד לקריאה הפשוטה, שבעצם כל כולה זועקת סתירה ובניין ו- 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 וסערת רגשות וסערת רוחות, לומר שיש פה איזה מבנה מדויק ומופלא ומתוחכם ואומנותי כל כך, הרמוניזציה הזאת היא ההפך מכל מה שקהלת אומר בעצם. אז זה נראה לי יותר מדי מרחיק לכת להגיד שצריך היה לחכות לגישה כל כך מתוחכמת כדי לגלות את הסוד האמיתי של, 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 של הפרק, ובזה אני חושב להתכחש לקריאה הטבעית של הספר הזה, ולהפוך את זה למשהו כל כך הרמוני, כל כך חינוכי, בעיניי זה חיסרון, שלכן קשה לי קצת להזדהות עם הגישות הללו, למרות שהן הרבה יותר משכנעות, כמובן מהגישות הקלאסיות הראשונות, וגם חלק מהקושיות שאמרנו לגישות הראשונות, אפשר לקשות גם כאן, שאלנו איפה הגרשיים, כן, שמרות שזה טיטוטים, אז גם פה אני שואל, למה לא נתנו לי זה רמז שפה משתנה הדובר, מעמל לנהנתן, לחכם וליראי השם? כאילו, זה אמנם, הרב יואל בני יגיד לך, תקרא מה שכתוב, אתה לא רואה שזה מישהו אחר, אתה לא... אבל בכל זאת, העובדה היא שעד שהוא נולד ובגר, כנראה עברו כמה אלפי שנים, שלא בדיוק זיהו את המעברים האלה. לכן אני נוטה להציע גישה אחרת, ובה אני רוצה להתמקד מעט בזמן שנותר. וגישה שקוראת את הספר כפשוטו, ואולי להשתמש במשפט שאמר לפני כמה שנים הרב יהודה ברנדס, הוא אמר שבעצם קהלת הוא הפוסט-מודרניסט הראשון, כן, הוא הקדים את זמנו, הוא הפוסט-מודרניסט הראשון. אני אשתמש רגע בכלי הזה של הפוסט-מודרניזם כדי לנסות להבהיר מה... אז מה בכל זאת יש בספר הזה, כן? כולנו יודעים את האפיונים המרכזיים של המצב הפוסט-מודרני שאנחנו כבר נמצאים בעומקו, כבר בתוכו, כבר כמה עשרות שנים אחרונות, שאין אמת אחת, שהכל נרטיבים, שהכל יחסי, אין יותר הגמוניות, אין יותר היררכיות, ובעיקר שיש... ניפוץ של כל האידיאולוגיות הגדולות, כן? אין קשה יותר לי, אין מקום יותר להתווכח, האמת שלי שבא בדיוק כמו האמת שלך, אם פעם היינו יכולים להתווכח, להוכיח לך שאני צודק ואתה טועה, אין, כל ויכוח נגמר בזה שזה יפה מאוד, שאתה מאמין בזה, זאת האמת שלך, ולי יש אמת אחרת, ובזה זה נגמר, וכמובן אין לך שום יתרון באמת שלך לאמת שלי, וכיוצא בזה. ואפשר מאוד להבין גם את הצמיחה של ה... של התנועה הזאת, שוב, אנחנו לא, זה כמובן נושא ארוך מאוד, ההתפתחות של הפוסט-מודרניזם, אבל בצורה פשוטה אפשר מאוד להבין את זה אחרי המאה ה-20, נאמר, סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, של האידיאולוגיות הגדולות של העולם, שהעולם האמין באידיאולוגיות גדולות ועצומות, שהם קרסו, בגדול קרסו כולם, בוא נאמר ככה, באירופה היו שתי תנועות מרכזיות שהובילו מיליוני בני אדם אחריהן, מצד אחד הסוציאליזם, מצד שני הנציונליזם, הלאומיות, ואנחנו יודעים בדיוק איך נגמרו שתי התנועות הגדולות הללו, כאשר הסוציאליזם מסתיים, מתגלגל לקומוניזם ומוביל לדיכוי, לבית הסוהר הגדול ביותר בתולדות המין האנושי, ברית המועצות, וכל זה כמובן קורס באיזשהו שלב במחצית השנייה של המאה ה-20, וכמובן הנציונליזם, הלאומיות וכדומה, שהצמיחה את הנאציזם וכדומה, ובעצם שתי האידיאולוגיות הגדולות שרצו לתת תשובות שלמות לחיים הנכונים בעולם, קרסו, וגם אמונה נוספת שהייתה רווחת, אני חושב, בחצי הראשון של המאה ה-20, שהמדע יפתור את בעיות האנושות, המדע יתפתח וימצאו תשובות לכל השאלות, וממילא העולם יהיה כולו טוב, אנחנו נדביר את המוות ואת המחלות, כן, אפרופו המגפה שאנחנו בתוכה, כן, שאנחנו יודעים לתת מענה לכל האתגרים שהטבע מציב מולנו, וכפי שאנחנו יודעים, גם זה קרס, אפשר לומר במובן מסוים שהתגלה במאה ה-20, קודם כל, שהמדע רחוק מלתת תשובות לכל השאלות, ככל שהמדע מתפתח יותר, המין האנושי מגלה כמה יותר הוא לא יודע, וכמובן שאין שום קורלציה בין התפתחות מדעית להתפתחות מוסרית, וזה נכון גם באושוויץ וגם בהירושימה, ולא חסר דוגמאות נוספות, שאין קורלציה בין התפתחות טכנולוגית מרשימה מאוד לבין התפתחות מוסרית. ובאיזשהו מקום ככה מקובל לומר על רקע של ההתנפצות של האידיאולוגיות הגדולות האלה, צומח הפוסט-מודרניזם.
ובעצם, כשקהלת בעצם בא ואומר ש, שיש מקום שהכל הבל, ושהוא יכול לומר דבר והיפוכו, ושהוא יכול לשבח את, ה, את, את הכבוד ולצאת נגדו, לשבח את הגמול והשכר לצדיקים ולצאת נגדו, לשבח את החוכמה ולצאת נגדה, וכיוצא בזה, יש פה משהו, והסתירות הן כל כך זועקות וכל כך בוטות, שמשקף משהו מהתפיסה הפוסט-מודרניזם, שגם מוביל לייאוש ולתפיסה הפסימית של הבל הבלים הכל הבל, שהוא גם כן חלק מהמאפיינים של המצב, המצב הפוסט-מודרני. אז מה הפשר? כידוע, הרב שגר, אחד מההוגים הדתיים הראשונים, אולי הראשון שבהם ההוגים הדתיים שלנו, לפחות היהודים, האורתודוקסים, שהתמודד באופן כזה או אחר עם ה... עם האתגר הפוסט-מודרני, ואם לומר את זה בצורה שטחית, ממש של, של משפט אחד או שניים, אני חושב שהרב שגר ניסה לעשות בהתמודדות שלו עם הפוסט-מודרנה, את מה שהרב קוק עשה עם המודרנה. כלומר, כשם שהרב קוק גייס את העולם, את האתגר המודרני, האתגר של החילון, והוא ניסה לטעון שדווקא החילון הוא, יש בו איזשהו מין כוח שיכול להיות קטליזטור שיעמיק את האמונה, שיביא לאמונה יותר בשלה, יותר עמוקה, יותר מורכבת, הרב שגר ניסה לעשות דבר דומה ביחס לפוסט-מודרנה. ומה בעצם ההצעה שלו? אנחנו יודעים שלפוסט-מודרניזם יש באמת פירות באושים נוראים ומסוכנים מבחינתנו, מבחינת עולמנו, אני חושב שלא רק מבחינתנו כאנשים דתיים, אני חושב שגם גם כאנשים מוסריים סתם, כן? התפיסה הזאת שאין אמת, שהכל יחסי, מקשה מאוד למצוא עוגן מתקף שנותן תוקף למוסר, ועוד מעלה עוד הרבה מאוד שאלות קשות, ומובילה באמת לפעמים לייאוש, לפסימיזם, לניהיליזם, לנהנתנות וכדומה, ובאמת לניפוץ הרבה מאוד גבולות שבעינינו הם מאוד בעייתיים. אבל יש בו גם כמה מרכיבים, או תוצאות, תוצרי לוואי, אפשר לקרוא לזה שהם, אפשר לקרוא להם חיוביים, מות האידיאולוגיות הגדולות, יש בו דבר שהוא חשוב, כן, מבחינת הניפוץ האלילים, כן, כאשר הנביא ישעיהו אומר בפרק ד' בעת ההיא ישליך האדם את אלילי כספו וזהבו אשר עשה לו ושח רום האדם ושפל גבות אנשים, יכול להיות שיש משהו מזה שתוצאה של הפוסט-מודרנה, שיש איזה סוג של ענווה אנושית מסוימת, ואולי גם סוג של מתינות שאומרת ש... יש מקום לעמדות שונות ולגישות שונות, תלוי בזמן ובמידה וכדומה. לא כל האמת היא שלי, ואם תרצו זה בלשונו של קהלת, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים, יש עת לנטוע ועת לעקור נטוע, עת ללדת ועת למות. במובן מסוים, זו גישה שהיא לא מחריבה ומוחקת הכל, אלא אומרת, יש מקום להכל, או נגיד, כמעט להכל, כן? הפוסט-מודרנה אומר שיש מקום להכל, חוץ מכמובן למה שמאיים עליו, כן? לגישה טוטלית שאומרת שיש אמת אחת. אבל בכל אופן, עצם הגישה הזאת של, של השבר, של ההיררכיות, של האידיאולוגיות, ושל, יש בו איזו בחינה של ניפוץ, ניפוץ אלילים, שעשוי להוביל את האדם לאיזו גישה קצת יותר ענווה, כלפי העולם כולו, כלפי עמדות אחרות, ולפי הרב שגר גם כמובן כלפי ריבון העולמים, שתכף נגיע לזה. ואז בעצם, אחד החידושים הגדולים שלו, של הרב שגר, שהוא בעצם בא ואומר שכיוון שכך, מה קורה לאמונה? הרי לכאורה הפוסט-מודרניזם אומר שאין דבר כזה, מה זאת אומרת? האמונה שלך, מי אמר שהיא אמיתית? יש כנגדה עוד, מי יודע כמה דתות יש היום בעולם? לא יודע, כמה מאות או כמה אלפים? אז מה היתרון באמת שלך ובדת שלך? ואז הוא בעצם אומר שיש בזה יתרון דווקא לאמונה, בגלל שהאמונה הופכת להיות סוג של הכרעה אנושית. זאת אומרת, אדם לא מתיימר לומר שאני מאמין כי זאת אמת, אדם בא ואומר, אני מחליט להאמין, אני מחליט שזאת האמת.
זאת אומרת, ההכרעה הזאת, זאת אומרת, זה דורש מאדם כוחות נפש, או מקומות בנפש אחרים. זה לא חקירה לוגית, זה גם לא בדיוק משהו רגשי, זאת הכרעה תבונית מצד אחד, אבל שהיא יודעת לוותר על זה, היא יודעת, היא מכירה במגבלות של התבונה, ולכן באופן תבוני היא מקבלת החלטה שהיא בעצם החלטה שהיא לא... אפשר לקרוא לה החלטה רציונלית, כן, היא הכרעה, כן, אני מכריע להתייחס לזה כאמת. אני קובע שזאת האמת. אפשר להתווכח אם הוא יגיד, אני קובע שזאת האמת שלי, או אם יגיד, אני קובע שזאת האמת. אבל כרגע אני לא אכנס לוויכוח הזה. בכל אופן, המקום הזה שנטבע מהאדם להכריע, הוא בא ואומר, אני מודע לכך שאין דרך להוכיח שאמונתי נכונה יותר מאמונתך או מכפירתך. אני מודע לזה. אבל... אני, מסיבות כאלה ואחרות, עכשיו צריך להבין מהם הסיבות, איך נאמר, זה יכול להיות סיבות של חוסר המשמעות של קהלת, זה יכול להיות סיבות של הקשר שלי למסורת אבותיי, זה יכול להיות סיבות כאלה, בכל אופן, האדם נקרא לעשות את הקפיצה הזאת, את ההכרעה האמונית הזאת, שבעצם באה ואומרת לאדם, תשמע, אין דרך בכלים רציונליים, תבוניים, להוכיח לך שזה נכון, אבל כן יש דרך לטעום את זה, לחוות את זה, לפגוש את זה. המפגש הבלתי אמצעי הזה, שהוא קורה לא בהכרח בכלי התבונה של האדם, אלא זה משהו קיומי שפוגע בנפש, ברגש, בנשמה, גם בתבונה, אבל לא רק בה, זהו הדבר שעליו בנויה אמונה, ההכרעה הזאת, אל הקפיצה הזאת, אל הטעימה הזאת. וברנדס עושה השוואה מסוימת בעניין הזה לאהבה, כן? אומר, כל הפילוסופים מדברים על אהבה ונשפחו עליה אוקיינוסים של דיו, אבל רק אדם שחווה אהבה יכול באמת משהו, להבין משהו ממה זאת באמת אהבה, והוא רוצה להשליך את זה גם אל האמונה ואל הקפיצה שאיוב מזמין אותנו לעשות. אני אקרא כמה משפטים מתוך מאמר שכתב הרב ברנדס, והוא כותב ככה. משפטי החתימה מכילים את הפתרון המעשי. סוף דבר הכל נשמע את אלוהים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם. זה כל האדם נשמע כה מעט, אבל זה הרבה מאוד. כיצד ידע האדם הספקני, חסר מדדי הערכים, שירת אלוקים ושמירת מצוותיו, הן סוף הדבר? את זאת קהלת לא אומר לנו. האדם המאמין משוכנע שעם סילוקן של כל הקליפות האחרות, תתברר מאליה הנוכחות האלוקית ותביעותיה מן האדם. לדוגמה, נהרות של דיו ויערות של קולמוסים הוקדשו לבירור שאלת האהבה. המסקנה של החפושים התיאורטיים של קהלת אחרי האישה האידיאלית אגומה למדי. הוא מוצא אני מר ממוות את האישה במקום אחד, ובמקום שני, ואישה בכל אלה לא מצאתי. אולם יש לו הדרכה מעשית ברוח משפט החתימה של הספר, משפטי החתימה של הספר, ראה חיים עם אישה אשר אהבת, כל ימי חייב לך אשר נתן לך תחת השמש, כי היא חלקך בחיים ומעלך אשר אתה עמל תחת השמש. כשתמצא את האחת, תדע שזוהי אשר תראימה תראה חיים כל ימי חייב לך. מה שנכון לגבי האישה, אומר רב ברנדס, נכון גם לגבי התורה, לגבי האמונה, לגבי כל חיי האדם תחת השמש. זה יפעל רק אם לא תעסוק כל ימיך בהתלבטויות אם אכן זו האישה שהיא חלקך בחיים. כי אם תיכנס לזה, תישאר בעמדת ואישה בכל אלה לא מצאתי. מי שמצא אישה ומבין מה משמעות הרי חיים עם אישה אשר אהבת, יכול להשתמש באחך גם כמשל לכל הנמשלים הידועים של אהבה בשיר השרים, בנבואה, בחזל, אהבת התורה, אהבת השם, אהבת החוכמה, ועוד ועוד. בקיצור, מה שבעצם מנסה לטעון, לעשות איזה מין סוג של אנלוגיה מאהבה לאמונה, והוא אומר שבעצם ספר קהלת מזמן אותנו לעשות את הקפיצה הזאת, לבוא ולומר, נכון, המסקנות הן נכונות, שאתה נשאר במישור הזה של חיפוש המשמעות בכלים התבוניים, אין בעצם פתרון, אלא באמת הכל הבל, ולכן אתה מוזמן לחפש את המשמעות במה שמעבר. תחת השמש אין יתרון, למעלה מן השמש יש יתרון, אבל זה יכול לקרות רק מתוך ההכרעה שלך, מתוך הקפיצה שלך אל הניסיון הזה. אני מבקש בכל זאת להוסיף על זה אולי משהו נוסף, שהוא התחלתו, אני אצטט את הרב יונתן זקס, אבל אני רוצה להמשיך שלב אחד הלאה מדבריו. המילה הבל שמופיעה, כמו שאמרנו, 38 פעמים בספר קהלת, בדרך כלל הפירוש שלה הוא
חוסר משמעות, דבר בלתי חשוב, דבר הבלותי, שטותי, וכיוצא בזה, לא כלום וכדומה. אבל כמובן, המשמעות הראשונית של זה, זה הבל פה. כן? הבל הפה, ההבל שיוצא מפיו של אדם שהוא קצר, והוא חולף, והוא נמוג איך שהוא יוצא. זאת אומרת, התחושה המרכזית שקורדת ביסה להעביר לנו שהכל חסר משמעות, כי בעצם הכל חולף. אנחנו כולנו פה אורחים, כולנו פה נמצאים איקס זמן, מה שבטוח הוא שהמוות, ואחרי המוות אין זיכרון לראשונים וכו', ומי יודע, רוח האדם עולה למעלה וכו', כופר בהישארות הנפש, לפחות בפסוקים הללו, וזה מה שבעצם כל כך מתסכל ומדכא. אבל הרב זקס מעלה לנקודה שלפחות לי הייתה חדשה, והוא מנסה להראות לנו שבתוך הספר עצמו יש עניין שקהלת מטיף אליו באופן סיסטמטי, חוץ ממקום אחד שאני חושב, הוא אמנם מתעלם ממנו, אבל אני חושב שהוא באמת לא קושיה גדולה, וזה השמחה. כלומר, הוא מוצא, הרב זקס מוצא 7 פעמים, שאחרי אוסף של משפטים מדחדכים ומדכים, המסקנה שלו, של קהלת היא לשמוח. ובעצם הוא טוען שזה בעצם איזה מין קריאה גדולה לאדם לשמחה. אני אקרא רק כמה דוגמאות, כן, של מי שרוצה לבדוק את זה אחרי זה, יכול לבדוק את זה, כמו מה יתרון האדם באשר הוא עמל, ראיתי את העניין אשר נתן אלוהים לבני אדם, ידעתי כן טוב בעם, כי אם לשמוח ולעשות טוב בחייו. הכל הולך על מקום אחד, הכל היה מן האפר ושב אל האפר, מי יודע רוח בן אדם עולה היא למעלה, רוח הבמה ירדתי למטה, וראיתי כן טוב, אשר ישמח אדם ממעשיו כי הוא חלקו. הנה ראיתי, בקיצור הוא מביא עוד, יש הבל אשר נסע על הארץ, אשר יש צדיקים, 7 פעמים, שיש אוסף של משפטים, שאין משמעות, אין תוחלת, אין תקווה, והכל גרוע, ואז המשכלה שלו, תשמח. מה פשר הדבר הזה? ואז הוא טוען טענה מאוד מעניינת. הטענה שלו היא, שבעצם הבשורה של ספר קהלת, קשורה לעניין הזה של, של השמחה, ושיש... הבשורה של, הוא רוצה לטעון, של המסורת היהודית, כלומר דתות אחרות, שהיא מבחינה שיש דתות וגישות חיים שרואות את התכלית של אדם באושר. והמסורת שלנו, בוודאי ספר קהלת, אבל המסורת שלנו, לפחות על פי טענתו, רואה בתכלית או באחת התכליות של האדם דווקא את השמחה. מה ההבדל בין השניים? האושר הוא זקוק להרבה מאוד תנאים חיצוניים כדי להתקיים. מה שאין כן השמחה, ונסביר תכף למה. אני אקרא עכשיו כמה משפטים מתוך דבריו. האושר תלוי בנסיבות חיצוניות רבות. מה עם העניים, המנוצלים, המובטלים? מה עם היתום, האלמנה, הגר אשר בשערים? מה שואל קהלת עם דמעת הנדקה שאין לו מנחם? מה עם האיש החכם שהציל עיר, אחי שאינו מודה לו, והוא נותר שכוח וזנוח? וכו' וכו'. מה אנו יכולים לשאול בימינו עם קורבנות הטרור, עם אלה החיים תחת משטרי עריצות? וכולי. בקיצור, האושר צריך הרבה מאוד תנאים חיצוניים כדי להתקיים. ולכן, מה בעצם התשובה? כאשר כל הדברים האלה לא מתקיימים, התשובה היא השמחה. ולמה? כי השמחה, להבדיל מן האושר, אינה כרוכה בשיפוט באשר לחיים כמכלול. השמחה חיה ברגע. היא אינה שואלת מה יהיה מחר. היא חוגגת את כוחו שלה עכשיו. אז הוא מביא את הגמרא של שמאי והילל, שהילל מכין לשבת, אומר ברוך השם יום יום, כן, השמחה מברכת את השם בכל יום ויום, היא משתבחת בעצם העובדת ההיות כאן ועכשיו, בעצם הקיום בזמן שהיינו עלולים גם שלא להתקיים בו, היא נושמת לרווחה את מלוא היום הזה, השעה הזו, הנצח שברגע שלא היה קודם ולא יהיה שוב. השמחה מחבקת את התליות, את התלות של החיים, היא יודעת שהאתמול אבוד והמחר עלום, אין היא שואלת מה היה ומה יהיה, אין היא עושה חישובים. השמחה היא מצב של הודיה מוחלטת על מתנת ההיות. גם בתקופות שהאושר אינו אפשרי בהן, יכולה לשרוד שמחה. זאת אומרת, גם כאשר הכל חסר משמעות, גם שהכל נראה חשוך, השמחה יכולת להודות על עצם הקיום האנושי. כי יש בו אמירה, אתם יודעים, אנחנו הרי קמים בבוקר ומה אנחנו אומרים? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה. רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? מה זה רבה? רבה אמונה של מי? אז הפירוש היותר מתקבל על הדעת, רבה אמונתך, העובדה שנתת לי נשמתי, זה מה שאתה מאמין בי, אתה ריבונו של עולם, מאמין בי, אתה נותן לי, נתת לי את היום הזה של חיים, רוצה לומר שאתה מאמין בי. אז השמחה היא בכאן ועכשיו בעצם ההיות של האדם. בזה שאדם נמצא, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אהיה. אז גם במצבים הכי קשים, זה קשה,
אני לא אומר, זה אתגר, זה אתגר במצבים קשים לשמוח, אבל האתגר הזה הוא אתגר אפשרי, לפחות בחלק גדול מהמצבים, לא דבר שבכל המצבים, והוא לא בונה את עצמו על המסביב. העושר בנוי על הרבה מאוד תנאים חיצוניים שצריכים להתקיים כדי שיהיה. אבל השמחה, דווקא בגלל שהיא עניין של הרגע, של הכאן ועכשיו, שהיא לא שואלת מה היה ומה יהיה ומה התכלית ומה המשמעות, אלא היא שמחה בחיים הפשוטים של עכשיו, וזה מה שקהלת אומר לנו, לשמוח לא באיזו שמחה גדולה, אלא בחיים הפשוטים, בכאן ובעכשיו, זה אחד המסרים שהוא מוצא כאן בספר הזה. ואגב, יש פסוק בחבקוק שהוא מביא, לא הכרתי את הפסוק הזה, באמת פסוק מדהים, חבקוק בפרק ג' אומר ככה, כי תאנה לא תפרח, ואין יבול בגפנים, כי חש מעשה זית, ושדמות לא עשה אוכל, גזר ממחלת צון, ואין בקר ברפתים, ואני, באדוני אלוזה, אגילה ולוהי אישי. זה כמעט בדיחה נשמע, כן? זאת אומרת, כמה הכל גרוע, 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 ומה התגובה שלי? אני, באשם אלוזה, אגילה ולוהי אישי. שוב, זה כמובן אתגר, זה לא קל, אבל יש פה איזה מין הזמנה, שמין קריאה לאדם, לומר, יש יכולת למצוא איים של שמחה או מקומות של שמחה בהקשר הזה של להתמקד ברגע. ואם כן, אני רוצה עכשיו לחבר את הדברים ולהוסיף אליהם עוד נקודה. אם נלך בדרכים שהצענו, בעצם איוב אומר לנו, נכון, הכל חסר משמעות. ולכן החיפוש יכול להיות במישור אחר, כן? זה לא מסקנה לוגית, כמו שהציעו רב אל בינון ואחרים, את אלוהים ירב במצוותיו שמור. לא, זה מצריך אותך לעבור למקום אחר, לתנועת נפש אחרת, למקום אחר שדורש ממך לחוות את הדברים, לפגוש את הדברים. והקפיצה הזאת אל המעבר, הקפיצה הזאת אל ההתנסות הזאת, יש בה המון שמחה. גם אם היא מאוד קטועה, גם אם היא מאוד חלקית, גם אם היא מאוד, לא מגובשת, לא שלמה, אבל בחיפוש הזה עצמו, במקום שאתה מזהה את המטרה ואתה מתקדם לקראתה, במקום הזה עצמו קיימת הרבה מאוד שמחה. ואני רוצה עוד לחדד נקודה אחת בעניין הזה ובא לסיים. הגמרא שם במסכת שבת אומרת שאין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצווה. זאת אומרת, המקום שבו המעבר יכול לחדור פנימה לתוך העולם האטום שלנו, הוא במקום שיש שמחה של מצווה. זאת אומרת, כשאתה יכול בחיים שלך עכשיו לעשות מצווה, לתת מקום למשהו שמעבר, שנכנס אל תוך החיים, במקום הזה השכינה יכולה להתגלות, ואני חושב שאפשר גם, אם יורשה לי, להפוך את המשפט הזה. אין השמחה שורה, אלא במקום שיש מצווה שמנחיכה את השכינה. זאת אומרת, כי רק אז, ברגעים האלה, אתה יכול לחוש את הנצח שברגע. זאת אומרת, החיים בלי מצווה, יש בהם משהו מאוד בנאלי. המצווה גואלת את החיים מהבנאליות שלהם. כשאתה מכניס, כשאתה עושה מצווה בחיים הממשיים שלנו ממש, אתה כאילו פורץ איזה דרך, פורץ את המכסה של העולם לתת אל המעבר להיכנס אליו. וזה ממילא מביא את השמחה. אז אדם חש את הנצח שברגע, ואז הוא יכול להגיע באמת אל הסוד הזה של הסוף דבר, את האלוהים ירא במצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כי השמחה והשרת השכינה הן נמצאות, זאת אומרת, היכולת לפגוש, ללכת אל מה שמעבר, היא גם מובילה את השמחה, גם אם היא רק חיפוש, ישמח למבקשי השם, לא מוצאי השם, אי אפשר, מי יכול למצוא את השם, אבל גם ההליכה בדרך, סוכות הוא חג שבדרך, הוא חג שהשמחה, כן, אנחנו חוגגים את הדרך אל המטרה. הכיסופים אל, הם כשבעצמם יכולים להיות איזשהו מבוע של שמחה. אז אם כן, לסכם את הגישה האחרונה שניסיתי להציב פה לאחר הגישות, סקרנו פה איזה 6-7 גישות, החל מהגישות החזליות, הפרשניות, האוקימתות, דרך הגישות הדתיות החדשות של הרבנים מדן ויואל בינון ודוד נתיב ורב יעקובזון ואחרים, ודרך ההצעה שהצענו בסוף, שאולי דווקא הקריאה הפשוטה, שנותן איזה ניחוח פוסט-מודרני לקהלת, היא גם מזמינה אותנו לעשות את הקפיצה הזאת אל המעבר, והיא גם הקפיצה שלא רק תנכיח את השכינה בחיינו, את השכינה היא זאת שגם תנכיח את השמחה בחיינו, אם נלך גם כן עם הכיוון הזה של הרב זקס, ואני חושב שיש חיבור בין הדברים הללו. ואם כן, זה אולי מיישב קצת את המאמרה הזאת של חזל, שתחילתו דברי תורה וסופו דברי תורה,
באמת הקריאה של הספר מובילה אותנו לא באופן לוגי אל זה, אלא דווקא באופן שאומר, אין בתוך המעגל הסגור הזה, אין דרך להגיע למסקנה, אלא אם כן אנחנו נפרוץ אותו למקום אחר, אל התמימות השנייה אם תרצו, אל החוויה, אל התודעה הקיומית הזאת, שהיא זאת שתביא אותנו אל מה שלמעלה מן השמש, אל סוף דבר הכל נשמע, את אלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. שנזכה כולנו למועדים לשמחה, ולגאולה שלמה ולבריאות. שנה טובה לכולם.